זה כרטיס זיכרון. כרטיסי הזיכרון הראשונים החלו להופיע בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90, ובניגוד לדיסקטים שהיו דרך המועדפת באותה תקופה לשמירת מידע, כרטיסי הזיכרון לא כללו חלקים נעים כלל, כך שהסיכוי שלהם להתקלקל היה נמוך משמעותית, והם היו קטנים וקלים הרבה יותר לשימוש. כרטיסי הזיכרון הראשונים בשוק יכלו לאחסן עליהם כ-16 מגבייט של מידע בלבד, אבל לאורך השנים הטכנולוגיה הזו רק הלכה והשתפרה, וכיום ניתן לקנות כרטיס זיכרון בנפח של טראבייט שניתן להחזיק על קצה האצבע. אנחנו מכניסים אלקטרונים פנימה ושם הם נשמרים עד שאנחנו נותנים את הפקודה להוציא אותם. וואו, איזה מהירות, סוף סוף חברים. הבעיה של גלישה באינטרנט נפתרה באופן מיידי. אני אצרף את כל הקבצים פה, את כל התיעודים. כשדיברתי עם חברת גולן טלקום, הם אמרו לי שזה בעיה לא שלהם, והם לא מגבילים את הגלישה וכל מיני דברים כאלו, יש מהירות אחידה לכולם. אבל תראו מה זה, רק העברתי את הכרטיסים לחברת פלאפון והמהירות חזרה להיות מהירות נורמלית, מהירות סבירה. אוקיי חברים, אז כאן תם ונשלם הנושא הזה של מהירות גלישה באינטרנט. אז הנה תראו את מהירות הגלישה שיש לי עכשיו. אני רואה את הסרטון באיכות פול HD ופשוט מאוד הסרטון נתקע כל כמה שניות. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעבור לחברת פלאפון. אני גולש במחשב על האינטרנט של הפלאפון שלי, אז בואו נראה איך זה עובד. כבר על הכרטיס עצמו כתוב פלאפון הכי מהירה בישראל. יאללה, נצא לדרך. שם השם נעשה ונצליח. אנחנו היום הולכים לקנות כרטיסים של חברת פלאפון. יכולתי להזמין אותו שהגיע עד אליי הביתה, אבל זה היה עולה לי עוד 19 שקל. אמרתי, סיבה למסיבה לצאת מהבית ולעשות את הקנייה הזאת בעצמי. בדקתי במחשב איך אני מגיע לשם. תראו איזה יופי, אנחנו הולכים להזמין לפה עציצים, ספוילר, ולזרוע פה מלא עצי פרי. יאללה, בואו נגיע לתחנה המרכזית, שם יהיה האוטו. ואני הולך ובדרך אני רואה כמה כסף אנחנו מבזבזים, משלמים לעירייה בשביל שיחתכו לנו את העצים. ברמנס, תקנו מה זה, חולים על כל הראש. לא רק שיש בעיות באקלים, אנחנו צריכים כל עלה, הם פשוט גוזמים את העצים ללא רחמים. זה פשוט טירוף, ממש כואב עלה. טוב, ממשיכים. יופי טופי, כל מה שאנחנו יכולים ברגל אנחנו נוסעים ברגל, אם אין ברירה נוסעים באוטובוס. אז אפשר להגיד שבחצי שנה האחרונה זאת עומדת להיות הנסיעה הראשונה שלי, שזה די מרשים לדעתי. אז אתם יכולים לראות שבדרך לתחנה המרכזית לאוטובוס ראיתי פה את הארון הזה שהוא כולו מנטף מים, פיצוץ בצנרת. אז בואו נעדכן את העירייה. 106. שלום, לפני כמה חודשים עדכנתי אתכם לגבי פיצוץ פה בצנרת בארון, ועד עכשיו לא תקנו את זה. ברחוב שדרות העצמאות. זה התועלת שעושים הליכות ברגל במקום לנסוע באוטו, גבירתי, אז ככה אנחנו יכולים לראות כל מיני בעיות ולדווח עליה. בסדר? כן, בסדר, תודה רבה לך. אחלה יום, יום טוב בה. תראו מה זה, אם לא הייתי הולך ברגל, לא הייתי יכול לדבר על זה, לא הייתי שם לב לזה בכלל. עברתי ליד הארון, שמעתי רעש, וככה הבנתי שיש שם הבעיה. טוב, אנחנו ממשיכים. עוד מעט ממש אוטוטו מגיעים לתחנה המרכזית. חברים, כיום אם אתם רוצים לנסוע באוטובוס, אתם צריכים לוודא שיש לכם כרטיס רב-קו. זה כרטיס שקניתי בזמנו מנהג, אין לו פה תמונה, אבל לא תמיד אפשר לקנות מנהגים, ופשוט צריך ללכת לעמדה ולמלות אותו.
אם אין לכם עמדה כזאת באזור שלכם, אז אתם יכולים למלות גם בסופר פארם. אוקיי, אני ממתין פה למלות את הכרטיס, נדבר כבר. במקרה שלנו יש פה ליד מכונה למילוי כרטיסים. צריך לדעת איזה קוד להכניס. אם אני רוצה חופשי יומי, אז להגדיר איזה אזור. בוא נשאל פה את אחד הנהגים. סליחה? כן. איזה קוד זה להגיע לאשקלון? למה קוד? לא צריך קוד. חופשי יומי, לא? לא צריך. כמה יש לך? רגע, רגע, אלי. נשים פה 30 שקל, ושלום על ישראל, למה לך חופשי יומי? 30 שקל זה המינימום. כמה עולה נסיעה לאשקלון? 7.20. 7.20. אם אני עושה חופשי יומי, זה יותר זו. וכמה אתה נוסע באותו יום? פעמיים. חופשי יומי, כן. 21.5. יאללה. יש לך? רגע, 21? כן. למה לא 30? רגע, הלו, אתה רוצה או לא? לא, עדיף לי 30 אז. אז שאלתי אותך לפני. חשבתי זה עולה 13. אתה חושב שהוא פרייר, המכונה לא פרייר. תחליט מה שאתה רוצה. אוקיי, אז נסיעה לשם זה 7, נכון? אתה לא יכול למלות נסיעה בודדת. המינימום זה 30 שקל. אוקיי, תביא 30. בבקשה. תראה, איך שסיימתי להטעין את הכרטיס, בדיוק אוטובוס יצא לדרך. אשקלון. תודה. תגיד, יכולתי למלות את הכרטיס פה ולשלם מזומן? עד מתי החוק הזה? לא יודע. זה רק בגלל הקורונה? זה התחיל בגלל הקורונה, מתי זה מסתיים אני לא יודע. תודה רבה לך. יאללה, בוא נתפוס לנו פה מקום לשבת, פתחנו חלון ונחכה. התחלנו ב-11:33, בוא נראה מתי נגיע לתחנה המרכזית אשקלון. היה פה את הקריט עכשיו שאנשים לא עלו בתחנה המרכזית, התחנה הראשונה, אלא אנשים חיכו בחוץ, בדרך. ומה שקורה זה שיש להם מגבלה, הם לא יכולים להכניס לאוטובוס יותר מדי אנשים, יש חצי מהמקומות ריקים, ובגלל זה יוצא שחלק מהאנשים שחיכו לאוטובוס פשוט מאוד לא יכלו לעלות עליו. אז אם יש לכם תוכניות לנסוע באוטובוס, קחו בחשבון שלפעמים אוטובוסים לא יעצרו לכם בתקופה הזאת של הקורונה. חלופות, אולי אופניים חשמליות או דברים כאלו יכולות להילקח בחשבון. 12:06 דקות, הגענו לתחנה המרכזית, אשקלון. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ליד כללית. כאן אנחנו צריכים לפנות ימינה. בוא נלך על הדשא, נרגיש קצת. הנה הבניין של כללית נגמר ופונים פה ימינה. פנינו ימינה, מיד אנחנו רואים אחרי כמה צעדים את הקניון מצד ימין שם. הנה הקניון, היא אמרה קומה ראשונה. תראו, בחשיבה לאחור לא משתלם לעשות נסיעות כאלה. אני לקחתי את זה חד פעמי, אבל הנסיעה לבד 7:20, הלוך 7:20 חזור, ולפחות שעה וחצי, שעתיים שהלכו לי מהיום על הדבר הזה, אז לא כזה משתלם. היה עדיף כבר לעשות משלוח ב-19 שקל עד הבית וזהו. ככה לא מדהים. סליחה, הגעתי לקניון, אבל יש פה את המכשיר הזה ואני ממש רגיש אליו. עושה לי כאבים. אין להם פה את המכשיר הידני הרגיל שבודק חום. יש להם מכשיר מוזר כזה, עושה קרינה מאוד חזקה וזה פשוט עושה לי תחושה לא נעימה. אני מכיר את המכשיר הזה כבר. תנסה, אני אהיה איתך על הקו, תנסה. אני תומכת בך מרחוק. תביא לי, תחפשי באינטרנט את המספר שלהם ואני אתקשר אליהם, שיוציאו לי את זה לבחוץ, תעשי לי טובה, אני לא רוצה לעבור את זה. לא יקרה, אסור. אתה יודע, זה אנשים כזה במוקד, אין להם אישור עכשיו ללכת להביא משהו, רק אם יהיו בהפסקה. אני אחכה להפסקה, נו. תאמין לי, יותר שווה לך להעביר את האצבע שם וזה הכל. אני לא רוצה, אני לא רוצה, זה עושה לי תחושה לא נעימה המכשיר הזה. תעשה עם האצבע שלך. זה לא כמו הרובה הרגיל שעושה בדיקת חול. אני יודעת, אבל תאמין לי, אני עושה את זה. תאמין, אתה לא צריך להביא את כל היד, אני עושה את אצבע שלך כזה, לא יודעת מה, אמרו לו, תעביר אצבע, זה הכל. כן, זה ממש עושה לי תחושה לא נעימה, אני לא רוצה. תחושה של מה? איך אתה מרגיש שזה עושה לך את זה?
זה תחושה כזאת, לא יודע, תחושה מוזרה, זה לא אמור... אני לא נוגע בכלום, למה שאני ארגיש משהו? אם אתה מרגיש ואני אתמוך בך. אוי, זה ממש בעיה כל התאריך הזה. אני אהיה איתך, אני נותנת לך תמיכה נפשית. אתה רואה לי נציגה יש? איזה בסה, יאללה, באתי עד לפה ובסוף אני לא יכול להיכנס. זה מכשיר אחר לגמרי, נשמה, זה לא... אני יודעת, יש אותו בסופר פה, ליד, אני יודעת, ואני גם תמיד אומרת להם למה החלפתם, אתה יודעת משהו, המכשיר הזה, אני בדקתי גם בשופרסל, הם הביאו את המכשיר הזה, וגם בסופר פארם, ובשתיהם המכשיר הזה עושה לי תחושה לא נעימה. אז אני לא רוצה עוד פעם לעבור את זה. טוב, אני אעשה לך שליחות. תעשה מרצח, יותר מרצח. ב-19.90 אם אתה לא רוצה. אני אנסה לראות עוד קצת, עוד קצת. זהו. זה עוד זה, עוד זה. תהיה טיפה אמית, תעביר את זה ותיכנס. טוב, אני חוזר הביתה, תעשי לי משלוח לבית וזו. טוב, בסדר, רק תיתן לי את הכתובת עוד פעם. אוקיי, בסדר, אמור. אני שולחת לך הודעה, מתי זה אמור להגיע, בסדר? אוקיי, תודה לך. טוב, אז אני לקניון הזה לא מתכנן להיכנס, כל עוד שיש להם את המכשיר הזה שם בכניסה. זה היה די קצר, אני יכול להגיד. עכשיו אני בדרך חזור. הם פשוט יצאו מדעתם לגמרי, עושים עלינו הקרנות ודברים, ניסיונות מטורפים. אני לא מתכוון לקחת בזה חלק, כל עוד שאני יכול. יש יותר מדי הקרנות גם ככה, אם זה מחברת הפלאפון ואם זה מכל מיני דברים. אבל המכשיר ההוא זה כבר ממש ממש מוגזם. אתה מעביר את היד, אתה מרגיש, ממש מרגישי, אני לפחות, ממש מרגיש משהו כשאני לא נוגע בכלום. אז זה כבר קרינה שהיא יותר מדי מוגזמת מבחינתי, אז אני לא מתכנן להיכנס שם עד קניון הזה כאמור. ביקשתי שבסוף ישלחו לי את זה הביתה. טוב, יש כאלה שיגידו מה וזה כל התחושה וזה, אבל אני לא מתעלם מהחושים שלי. אם יש לנו חוש, הוא בא לכוון אותנו, ואני לא אתמוך בטכנולוגיה כזאת מטורפת באופן מודע ומכוון. טוב, אז אני בדרך הביתה, וזהו, יצאתי קצת מהבית. טוב, אז הגעתי לחלק הזה, תחנה מאחורה, כאן השלט, קריית גת, ואתם יודעים, יכולים לעשות עלינו הקרנות בכל מקרה, גם מרחוק, גם מזה, אבל... אני חושב שמה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לא לשתף מזה פעולה מרצוננו. הכי הרבה שאני יכול לעשות זה פשוט לא ללכת מעצמי בכוונה למכשירים האלו ולהעביר את היד, את הראש, את ה... כאילו מה נסגר איתם? למה? מה? אני בר קוד? זה כבר יותר מדי מוגזם. אני לא, לא... זה לא מוצא חן בעיניי בכלל. במיוחד שזה לא כמו המודד חום הרגיל. זה אתה מעביר את היד, אתה ממש מרגיש תחושה כלשהי, אפילו שזה תחושה חלשה, אבל אני לא נוגע בכלום. למה שאני ארגיש משהו? אז זה נראה לי כבר יותר מדי, וזהו, זה הסיבה שלא נכנסתי לשם. לא רק לשם, גם לשופרסל אני לא נכנס בגלל זה, ולסופר פארם, לרשתות שלקחו על עצמם את הסטנד העומד הזה במקום ה... מודד חום הרגיל, ואני פשוט לא רוצה לקחת חלק בזה. טוב, אז נחכה עוד קצת שיבוא האוטובוס. יש פה סיבובים בינתיים. בואו נראה מה יש פה. תסתכלו, שירות אדיב, פלאפל, שניצל, שווארמה, שקשוקה, ואחר כך הם רושמים שזה כשר. פעמיים. איך זה יכול להיות כשר? חיה לכל הרוחות, חיה שטבוע ברצון לחיות. זה פשוט מאוד, רצחו אותה ועינו אותה כל החיים. זה בחיים לא יכול להיות קשה. תגיד, מה אתה אומר? אתה זוכר אותי? מה איתך? בסדר גמור. אני כל הזמן צוחק כשאני רואה שווארמה קשר, שניצל קשר, אני כל הזמן צוחק. איך זה יכול להיות קשר? אבל לפחות אתם אוכלים פה פלאפל, כל הכבוד לכם. פלאפל, צ'יפס. יאללה, ביי. זהו. לא רציתי להאריך איתו יותר מדי, סליחה, לא רציתי להכביד עליו. בואו נחכה. לצד העצים היפים, אם אתם רוצים ללמוד על קונסטרוקציה, אתם יכולים בהחלט לבוא לפה, שיעורים בחינם.
ככה עובד הקונסטרוקציה של המתכת ביציקות. ממש מושפע. תראו, יש עוד אנשים חכמים בעולם. קלטו קטע, בגלל שאין חגורת בטיחות, אז במקום לעמוד ככה וזה קשה, אני פשוט מחזיק עם הרגל ככה, תומך ונשען לאחור. תראו איזה עצים יפים, תארו לכם שזה היה עצי פרי, כל הדרך מלאה בעצי פרי, וואו. העולם באמת יכול להיות גן עדן. יש לכם מושג בשביל מה לבזבז כסף על הדברים האלה? הכניסה לעיר בהתחלה הייתה פשוטה, עכשיו סיבכו אותה, עשו גשר וסיבובים. בכל מקרה, החלטתי שאני ארד פה בכניסה לעיר ואת השאר אני אמשיך ברגל, לפצות על כל הזמן שהייתי באוטובוס עד עכשיו, איזה שעה בערך בממוצע במצטבר, ונשלים ברגל. אז ייקח לי איזה רבע שעה, אני מאמין, 20 דקות הליכה. סך הכל, אני די מבסוט מהיציאה הזאת היום. בוא נגיד ככה, יצא שבזבזתי יותר כסף, אבל אם הייתי פשוט נכנס בקלות לקניון שם ולא היה את הבדיקה המוזרה הזאת שם, הייתי באמת מרגיש, אוי, חשפשתי, בזבזתי את היום. אבל ברגע שהגעתי לשם והיה לי סיבה עקרונית למה לא להיכנס, סיבה שאני חושב שנכון לכולנו לעמוד על העניין הזה ולא לשתף פעולה עם הטכנולוגיה המטורפת הזאת, זה די נתן לי סיפוק בסופו של דבר להרגיש, וואו, עמדת על העקרונות שנכון לפעול על פיהם. וזה די נתן לי סיפוק. גם היה לי קצת אינטראקציה עם אנשים, שזה גם כן היה נחמד. וסך הכל, אני חושב שזה היה די בסדר היציאה הזאת. פעם הבאה כמובן שאני לא מתכנן לעשות את זה שוב פעם באוטובוס, אם אני צריך משהו נעשה משלוח, אבל בדיעבד מה שעברנו היה די בסדר. שמעתם פעם על הסוס הטוריאני? כל הרוחות, תראו כמה כסף מבזבזים לנו מהחיים על שטויות. המקום הזה בכיף יכול להיות שם עצים, עצי פרי שבאמת אי אפשר ליהנות מהם. אני זוכר שכשהייתי בהתחלה כשעשו פה את השינויים האלה עברתי פה, היה פה ריח של מחנק, הרגשתי כאילו אני בתוך אולם של פלסטיק. טוב חברים, אז הנה תראו את המהירות הגלישה שיש לי עכשיו. אני רואה את הסרטון באיכות פול HD ופשוט מאוד הסרטון נתקע כל כמה שניות. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעבור לחברת פלאפון. אני גולש במחשב על האינטרנט של הפלאפון שלי, אז בואו נראה איך זה עובד. היי, מי זה? שלום שירי, מה נשמע? וואלה אש, מי זה? יוחאי, יוחאי, אתמול עשית לי, שלחתי לי את הכרטיסים שלכם. קיבלת את הסים? כן, אני צריך להפעיל אותו. יאללה, אני מחייקת לך עכשיו, ביי ביי. ביי. יוחאי? כן, שירי, מה נשמע? וואלה, אש, מה איתך? וואו, ברוך השם, תודה לאל, אני מה זה מבסוט? יופי. יוחאי, שלחתי לך אס-אמס עכשיו, ועם קוד זיהוי, אני צריכה בבקשה את הקוד. אוקיי, בואי נראה שהוא יגיע. תודה רגילה. בינתיים לא קיבלתי כלום. שנייה אחת. 4369. 669, בואו נראה. אש עליך. בעוד רבע שעה אתה מחבא את הטלפון ומחליף את הסים. אם יש בעיה כל שטחי הגל עליי מהוואטסאפ, סבבה? אוקיי, תודה לך. בשמחה, כל דבר אני זמינה במספר. איזה יופי, אני עושה את הכל בלייב שיראו את המהירות של הגלישה לפני ואחרי, בואי נראה. יאללה, בוא נראה באמת שזה מסתדר. תודה נשמה, יום טוב. יאללה, ביי ביי, יום טוב. ביי. אז הפעלנו טיימר, בואו נחכה רבע שעה
ואז נחבר את הכרטיס החדש לפלאפון. חברים, בדיוק רבע שעה, מה שקורה, הפלאפון עדיין רואים גולן, טלקום, אבל האינטרנט של הפלאפון כבר לא עובד, וגם אם תנסו להתקשר, הוא מיד ינתק את השיחה. אוקיי, זה סימן שאנחנו יכולים לשנות את הכרטיס סים. אז בואו קודם כל נפסיק את הצפצוף, וכרטיס הסים נמצא פה בפלאפון הזה. אני פשוט שולף אותו החוצה. שלפתי, הגודל הזה הוא גודל בינוני, אני רואה. עובר לכרטיס עצמו, הנה הכרטיס. שולף אותו, ולפי הציור ניתן לראות שזה צריך להיכנס ככה. שנה להידלק, זה חלק מהבאסה עם הפלאפון הזה. בואו נראה כמה זמן לוקח לו להידלק. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 39, 40, 41, 42, 43. 43 שניות לוקח לדבר הזה להידלק. אוקיי, הוא מזהה שהוחלף סים בכרטיס, כתוב לי פה עכשיו חברת פלאפון. הניוד שלך עבר בהצלחה. בואו ננסה להתקשר, נראה אם זה עובד. אין אפשרות לבצע כעת שיחת טלפון, לא ניתן לבצע שיחה. אם אתה כבר מחייג, קודם נתק. בדקות הקרובות ישלחו למכשירך הגדרות הגלישה. על מנת להנות מחוויית גלישה מיטבית, חשוב מאוד לבצע שמירה התקנה של ההגדרות. בברכה, חברת פלאפון. בואו ננסה לחבר את האינטרנט. שיתוף אינטרנט. נקודה חמה מופעל. אבל בואו נבדוק עכשיו כבר, האם כבר עכשיו יש שינוי במהירות של הגלישה. אז בואו נתחבר למחשב ונראה מה קורה. נלך לזה, נרענן את הדף. אני צריך להתחבר. בואו נתחבר, בחירת רשת. הנה, זיה. יופי, ננסה להתחבר. חברים, את הכרטיסי סים לא זורקים לפח. למה? אם אנחנו נרצה לחזור לחברות האלה בעתיד, נוכל להשתמש באותו כרטיס ולא נצטרך להזמין כרטיס חדש. אז תזכרו, את הכרטיס שלנו אנחנו שומרים. חבר'ה, רק טענתי אותו עכשיו, הוא כבר חצי טעון, 35 שניות. לא, זה לא נורמלי, תסתכלו. זה נורמלי, ככה זה אמור להיות. בנושא צער בעלי חיים, כתבו הפוסקים, דין דגים כדין בשר. רשות שילת יעבד, חלק א', רשות משנה הלכות, חלק ו'. אנשים אולי סבורים שדגים לא מרגישים כאב. מדעית מוכח שהם חשים כאב. לאיסוף דגים מהים יש צער בעלי חיים גדול. עושים רשתות בגודל של 90 קילומטר שאוספות הכל. חלק גדול מהדגים מת בצפיפות נוראית. משיכתם מבני השטח במהירות גורמת לעיניהם לצאת מתוך איבריהם. הם נהרגים במוות איטי ומלא סבל. יוצא אם כן, שעל כל דג שאנו אוכלים, שני מינים אחרים מומתים לשווא. אוקיי. עכשיו בואו נראה עוד סרטון, נגיד את זה באיכות במהירות פי 2. זה כרטיס זיכרון. כרטיסי הזיכרון הראשונים החלו להופיע בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90, ובניגוד לדיסקטים שהיו הדרך המועדפת באותה תקופה לשמירת מידע, כרטיסי הזיכרון לא כללו חלקים נאים כלל, כך שהסיכוי שלהם להתקלקל היה נמוך משמעותית, והם היו קטנים וקלים הרבה יותר לשימוש. כרטיסי הזיכרון הראשונים בשוק יכלו לאחסן עליהם כ-16 מגבייט של מידע בלבד, אבל לאורך השנים הטכנולוגיה הזו רק הלכה והשתפרה, וכיום ניתן לקנות כרטיס זיכרון בנפח של טראבייט שניתן להחזיק על קצה האצבע. אגב, אולי תופתעו לגלות שגם הכרטיסים הגדולים יותר בעצם ריקים כמעט לחלוטין מבפנים, וגם אותם ניתן להחזיק על קצה האצבע. וכיום תוכלו למצוא בתוך הטלפונים שלכם והמחשבים שלכם זיכרונות שפועלים בצורה זהה. אבל איך זה עובד? איך כרטיס כל כך קטן יכול להחזיק ולשמור עליו כל כך הרבה מידע? ובכן, בואו נתחיל להביט בתא זיכרון אחד ונראה איך הוא עובד. תא זיכרון הוא למעשה מלכודת קטנה לאלקטרונים. אנחנו מכניסים אלקטרונים פנימה ושם הם נשמרים עד שאנחנו נותנים את הפקודה להוציא אותם. וואו, איזה מהירות, סוף סוף חברים. הבעיה של גלישה באינטרנט נפתרה באופן מיידי. אני אצרף את כל הקבצים פה, את כל התיעודים,
כשדיברתי עם חברת גולן טלקום, הם אמרו לי שזה בעיה לא שלהם, והם לא מגבילים את הגלישה וכל מיני דברים כאלו, יש מהירות אחידה לכולם, אבל תראו מה זה, רק העברתי את הכרטיסים לחברת פלאפון והמהירות חזרה להיות מהירות נורמלית, מהירות סבירה. תראו מה שיפה פה ביוטיוב, הם לא עושים עבודה סתם, תראו, הם רואים שיש פה פור וזהו, ברגע שזה יותר מדי פור הם מפסיקים לעשות עבודה סתם. זה ממש ממש חשוב לשמור על הזיכרון של המחשב ושלא יהיה עמוס מדי, וגם לחסוך פעולות מותרות. כל הכבוד ליוטיוב. אוקיי חברים, אז כאן תם ונשלם הנושא הזה של מהירות גלישה באינטרנט. אני ממש מבסוט לגמרי, באמת חברת פלאפון, כמו שהם הבטיחו, הם באמת הכי מהירים. וואו, אני ממש שמח. לפעמים יש שינויים בין החברות, פתאום החברות משתפרות, פתאום כל מיני דברים. תמיד תשמרו את הכרטיסים הישנים שלכם. במידה ותרצו לחזור לאותה חברה, שימו לב, על כרטיס הסים מופיע מספר, אתם פשוט אומרים אותו לחברה, וככה אתם יכולים לחזור לאותו כרטיס מבלי להזמין כרטיס סים חדש, לעשות ניוד למספר שלכם, וזה הכל. אז אני הולך לשמור את הכרטיס הזה גם כן ולא לזרוק אותו. זה הכל בינתיים חברים, גם את זה אני שומר, השומר מקום, וזהו. אני ממש מבסוט שזה באמת עובד והבעיה נפתרה. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון, ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.